בשואה האיומה, 1944, מחנה ברגנבלזן, זה היה המחנה האיום והנורא, אחד מהמחנות הכי איומים שהיו בשואה. באמת מחנה, מצד אחד מחנה עבודה, מצד שני באמת מחנה שעברו יהודים רבים, איסורים שבאמת אין כאן המקום לבוא ולפרטם. 1944, כסלב, שזה בעצם היה שילי המלחמה, מלחמת השואה האיומה. ראש חודש כסלב מגיע, עוד מעט הולך להיות חנוכה. היהודים מתחילים לדאוג, רגע, מה אנחנו עכשיו הולכים לעשות עם נרות החנוכה? האם יש לנו סיכוי שבעולם לבוא ולהדליק נר חנוכה? אומרים היהודים לעצמם, מילא את הפתילות זה לא בעיה להשיג. למה? כי אנחנו יכולים לבוא ולקרוע מהבגד שלנו. היהודים באו ומסרו את נפשם על מצוות. מה הבעיה לבוא ולפרום בגד? לפרום את הפיג'אמה וממנו לעשות פתיל? זה לא בעיה. אבל מאיפה אנחנו משיגים שמן? חנוכיה, גם בלי חנוכיה אפשר להסתדר, אבל שמן אנחנו יכולים לבוא ולהשיג? אחד מהיהודים הגדולים והרבנים הצדיקים שהיו באותו מחנה בברגנבלזן, קראו לו אטשויבר רב, רב שמלקה אטשויבר רב. הוא היה אחד מהיהודים הגדולים והצדיקים החסידים שהיו במחנה. ראש חודש כסלב, אצלו הלב דפק, הוא לא אכל להכניס שום דבר לפיו, לא אוכל ולא שתייה, גם ככה היה מעט שבמעט, אבל הוא דואג מה אנחנו הולכים לעשות. מתקרבים הימים, י' ט' ו', חף כסלב מגיע, עוד 5 ימים חנוכה. מה אני עושה? אומר רבי שמואל. חסר אונים, הוא הולך הלוך ושוב במחנה, מצריף לצריף, שואל את היהודים, אולי יש לכם קצת שמן? שמן למה? לחביתה אתה רוצה לתגל לגלגו עליו? עוד מעט חנוכה. עוד מעט חנוכה. צחקו עליו. רבינו, אם אתה תחיה מחר בבוקר, תשמח, תרקוד מצהלה ושמחה. אתה חושב שאתה תחיה את חנוכה עוד יומיים? ואתה עוד גם אם תחיה, אתה תבוא ותדליק נורות חנוכה? תמשיך לחלום, תמשיך לחלום. אבל הוא לא התייאש. באותו לילה, יומיים לפני חנוכה, המפקד קורא לו, הוא אומר, לך לצריף השני, שם יש מתים רבים הלילה. התפקיד שלך במשך כל הלילה, לבוא ולפנות את המתים הללו. לפנות אותם מהצריף. הוא רץ לכיוון הצריף השני, ובהודו רץ, הוא נתקל ברגבי אדמה. הוא הולך ליפול, הוא תופס את עצמו ברגע האחרון, הוא מתכופף והוא רואה, רגע, יש פה משהו שתמון בתוככי האדמה. הוא מתכופף באמצע הלילה, הוא מתחיל ככה לחפור באדמה, והוא רואה צנצנת אטומה עם שמן. והוא רואה עיניו, מה? צנצנת עם שמן? הוא מתחיל לחפור עוד טיפה, והוא רואה 8 כוסיות מזכוכית שמישהו תמן שמה. כולו קורן מאושר, ואז הוא אומר לעצמו, רגע, יש איזה יהודי אחד שבא ותמן את זה, יש יהודי שיחביא את זה, לבוא ולקחת את זה? אני לא יכול. עוד 1.5 יום חנוכה, אני אקח את זה? יכול להיות שבמהלך ה-24 שעות הקרובות הוא יבוא, יוציא את המטמון. אני לא יכול לבוא ולקחת את זה. אמר רבי שמואל לעצמו, אני אבוא עוד 24 שעות, ערב חנוכה. אם אני אראה שזה קיים, אני אקח את זה. אבל אני אקח את זה באמת עם לב כואב, כי אני יודע שאותו יהודי כבר לא יבוא ויקח את זה לעולם. ואם זה לא יהיה, אז אני אשמח שאותו יהודי לפחות בא וידליק. אותו יהודי לפחות הוא זכה, הוא חי, ולקח את זה להדלקת נורות חנוכה. אז לי לא יהיה. יום למחרת, חב דלת בצהריים, חב דלת כסלב,
כמה שעות לפני הדלקת נרות חנוכה, חפי כסלב שחנוכה מתחיל, הוא מגיע לאותו מקום, מסתכל ימין, מביט שמאל, שאף אחד לא שם לב, שאף אחד לא רואה מה שהוא עושה, כל תנועה חשודה במחנה, כבר מיד עשרות עיניים עם אתר של יריות. הוא מגיע לאותו מקום, מתחיל לחפור, והוא רואה את השמונה כוסיות שמן ביחד עם הפלסטיק, עם הפח שמן הקטן, הצנצנת הקטנה מלאה בשמן. הוא לוקח את זה, פורץ בבכי ואומר, ריבונו של עולם, תודה רבה שאתה עכשיו הולך לזכות אותי במצוות נרות הדלקת חנוכה. אבל מצד שני, כואב לי על אותו יהודי שהוא תמן את הכוסיות, שהוא תמן את הפלסטיק הקטן עם השמן, והוא יותר לא יוציא אותו לעולם. הוא כבר לא איתנו. הוא לוקח את זה, הוא מחביא את זה תחת כסותו, ורץ למחנה, שקיעה, מתפללים ערבית. ואז הוא אומר לכולם, בואו בשקט כולכם. אנחנו הולכים להדליק נרות חנוכה. כולם מתחילים לצחוק עליו. נרות חנוכה, מאיפה יהיה לך? הוא מוציא את הכוסיות, הוא מסדר את כולם, לוקח שמן ושם בכוסית הראשונה. ואז הוא מברך, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה, שהחיינו וקיימנו, והוא מתפרץ בבכי, ואיתו כל הצריף, כל המחנה, והגיענו לזמן הזה, כולם מתפרצים בבכי, אז מי היה מאמין שאנחנו נבוא ואנחנו נדליק כאן 1944 בחנוכה בעיצומה של מלחמת השואה האיומה. ככה כולם באו, חוו את נרות החנוכה, וכעבור כמה חודשים באפריל 1945, כמו שכולנו יודעים, המלחמה הסתיימה. אותו רב מיד לאחר המלחמה הוא טס לארצות הברית, הרי כולנו יודעים, חלק טסו לארצות הברית, חלק לאמריקה, חלק למקומות אחרים באירופה, כולם ברחו, לא ידעו מה ילד יום, הוא ברח לאמריקה, ואז באחד הימים הוא מגיע לידיד, ידיד שהיה איתו גם כן במחנה, אותו ידיד קראו לו האדמור מסתמר, רבי יואל מסתמר, האדמור מסתמר הידוע. ואז הם מתחילים להעביר חוויות, כביכול חוויות, שהיה ביחד במחנה ברגנבלזן. ואז רבי יואל מסתמר אומר לרב, אני תמנתי לפני שהשתחררתי מהמחנה, תמנתי שמונה כוסיות זכוכית ועוד פלסטיק עם שמן בתוך רגבי האדמה מחוץ לצריף. אני השתחררתי בכף א' כסלב, 4 ימים לפני חנוכה. אני לא הייתי צריך כבר להשתמש בזה. אני הייתי מחוץ למלחמה, אבל עד היום כואב לי שאף אחד לא השתמש בזה. יהודי יכל לבוא ולזכות בהדלקת נרות חנוכה. זה עדיין קבור שמה, מחוץ לצריף, במחנה ברגנבלזן. ואז רבי שמואל פורץ בבכי והוא אומר לו, ידידי היקר הרבי מסתמר, אני הדלקתי בחנוכיה שלך, אתה הדלקת את האור שלי ואתה הדלקת אורות של מאות אנשים שהשתתפו ביחד איתי מהמחנה ברגנבלזן בשואה האיומה בהדלקת נרות חנוכה. אנחנו רואים מפה מה זה המסירות הגדולה להדלקת נרות חנוכה.